קמת בבוקר וגילית מפגע על יד הבית ברחבי העיר? חסר לך מידע בנוגע לפעילות משרדי הרשות? או עזרה בהחלפת פאנצ'ר? יש לך כתובת. מוקד שירות 106 של עיריית אופקים, כאן כדי לדאוג שתקבל את השירות והמידע העירוני המדויק והמהיר ביותר. טלפון אחד למוקד או פנייה לנציג הדיגיטלי בוואטסאפ למספר 08-622-4775 וכבר מתחילים לטפל בפנייתך. ניתן לשלוח לנו גם פנייה מסודרת דרך האתר הרשותי בטופס המקוון, פנייה למוקד 106. מוקד השירות העירוני נותן מענה של עד 6 שניות המתנה למענה למאות נושאים וקטגוריות טיפול ול-55,000 פניות בשנה. הנציגים שלנו יעדכנו אותך בזמן הטיפול המתאים לסוג הפנייה שפנית, יוודאו ויקדמו שירות מכלל האגפים ומחלקות הרשות. ביניהן, פינוי אשפה, נזקי פיתוח ותשתיות, עזרה בהחלפת פאנצ'ר, השקיה שלא עובדת, תאורת רחוב, מפגעי ריח, הדברות, רעשים, ונדליזם, הפרעות בנייה, השלכות פסולת, נושאי חירום, ביטחון, בדיקת סטטוס לפניות שעדיין לא טופלו, מידע בנושא חוגים ופעילות פנאי, וכל מידע עירוני עדכני במשך כל שעות היממה במהלך כל ימי השנה. לאחר פנייתך למוקד, תקבל מספר פנייה ומשוב למעקב ובקרה. משוב נוסף יגיע אליך עם סיום קבלת השירות, כדי שנוכל גם אנחנו לעקוב אחרי הביצוע, להתמיד ולשפר את השירות העירוני. מוקד שירות ומידע 106 לרשותך בכל נושא שרק תבחר. אופקים, עיר של אנשים.